היי, אתה במקרה הגיבור שכולם מדברים עליו? כבר נגמר בית ספר? לא, האמת שפשוט הברזתי מהשעה האחרונה, כי ידעתי שאתה פה, ורציתי לבוא להגיד לך תודה. אין על מה, עשיתי מה שכל אחד היה עושה. ממש לא. האמת שאני ממש מעריכה את זה, אז... תודה, גיבור. מה להכין לך? לא, האמת שבאתי רק להגיד לך תודה, ברקו הזה הוציא לי את התיאבון לחודש. סבבה. וחשבתי שאולי, אם בא לך, אפשר... אני פשוט חייב לחזור לעבודה כל המקום קצת בבלגן. איזה בלגן? בקושי יש פה מישהו. לא, זאת אומרת, זה בדיוק הזמן שלי לנקות, עד שנכנס כל הלחץ, וגם ארי קצת לוחץ עליי לארגן את המחסן עוד פעם, אז... יש לי פגישה דחופה עם המטאטא. אוקיי, כן. ביי. אחלה.